שלום לכולם, זה מוחמד שוב. היום אנחנו נדבר על פחם פעיל. כולנו למדנו, קראנו, שמענו על פחם פעיל, אבל רובנו לא ראו את התרופה בכלל ואפילו לא השתמשו בתרופה. המטרה של המצגת הקצרה הזאת היא להציג טיפה את החומר הזה ולחשוף אתכם לנושא מאוד חשוב בעולם הרעלות. פחם פעיל, איך שנקרא בשפה הרפואית, activated charcoal. כאן הבאתי לכם תמונה של פחם פעיל. מצד שמאל אנחנו יכולים לראות את החומר השחור הזה, חומר טיפה מגעיל, את הטעם שלו לא ממש טוב. זה פחם פעיל, זה חומר שבדרך כלל אנחנו נותנים אותו במקרה של הרעלה, של תרופות שחלק מהאנשים לוקחים דרך הפה, אם זה במטרה להתאבד או שבכלל אם מדובר בילדים קטנים שחושבים שהתרופות סוכריה, ולא היה סיפור של התאבדות, אבל פשוט לקחו כמות מעל הכמות שצריכים לקחת. זה עוד תמונה. ואיך מיוצר פחם פעיל? בדרך כלל פחם פעיל מיוצר מעץ, פשוט מאוד. קצת פרמקולוגיה על התרופה. פחם פעיל הוא חומר מאופיין על ידי שטח, יש לו מאפיינים מאוד מאוד טובים במקרה של הרעלה. אחד המאפיינים החשובים ביותר זה שטח פנים מאוד גדול. פשוט לצורך דוגמה, אם חולה לקח 100 כדורים של אקמול ואנחנו נותנים פחם פעיל, המטרה של פחם פעיל לנסות לחסות את התרופות האלה ולספוג אותם במטרה לנטרל אותם, ואז אנחנו לא רואים את ההשפעה השלילית של אותה תרופה שאנחנו לקחנו בכמות גדולה. שורה שנייה, זה מאוד חשובה, יש כמה תרופות שפחם פעיל פשוט מאוד לא עובד ולא מומלץ אותם בהרעלת תרופות או בהרעלת חומרים, למשל לצורך העניין אלכוהול, ציאניד, ליתיום, איירון, ברזל. אלה חומרים שלא נספגים על ידי פחם פעיל. עשו הרבה מחקרים ובדקו מתי הפחם פעיל הוא אפקטיבי בניטרול תרופות במצב של הרעלה, ומצאו עד שעה מרגע ההרעלה הפחם פעיל הוא הכי אפקטיבי. לדוגמה, למשל חולה בשעה 1 למשל לקח 100 כדורים של אקמול, אפשר לתת לו פחם פעיל עד שעה 2, אחרי זה הפחם, היעילות של פחם פעיל היא נמוכה ואז התרופה לא ממש עוזרת. יש תיאורי מקרה ויש מחקרים בשנים האחרונות מדברים על זה, אם אנחנו מדברים על הרעלה שהיא מאוד קשה, ואם החולה למשל לקח תרופות שהם מתפרקים לאט לאט בתוך הקיבה ובתוך מערכת עיכול, אז כן אפשר לתת פחם פעיל אפילו עד שעתיים. מינון ושיטות מתן, בדרך כלל המינון הוא 1 גרם לקילוגרם, במבוגר בין 50, בדרך כלל בין 50 ל-100 גרם. למשל אם חולה שוקל 60 קילו, אז הוא יקבל 60 גרם של activated charcoal. בילדים מתחת לגיל 5 אפשר טיפה לשחק עם המינון, 0.5 עד 1 גרם, אבל בעיקרון 1 גרם לקילו הוא אוניברסלי לכולם. התרופה הפחם פעיל אנחנו נותנים אך ורק דרך הפה או דרך זונדה. אפשר לערבב את החומר הפחם פעיל עם חלב, עם קולה, שיהיה טעם יותר, טיפה יותר מקובל על החולים, במיוחד אם אנחנו מדברים על ילדים. בחולים שסובלים מהקאות, מבחילות, לנסות קודם כל לתת תרופות שנוגדות הקאות כמו פרמין, כמו זופרן, ואם זה לא עוזר אז כן להכניס זונדה. הנושא של זונדה זה נושא מאוד חשוב. בכל חולה שהוא לא מצליח לשמור על אירווי, חולה לקח תרופות, למשל בוא נגיד תרופות ממשפחת אופיאטים והוא שקוע ולא מגיב כל כך,
חולים עם בעיות נוירולוגיות, כמו למשל חולה עם CVA, חולה שיש לו בעיות אנטומיות במערכת בפה, במערכת עיכול, אז אלה אנשים שאנחנו ניתן להם פחם פעיל דרך זונדה. והמטרה שלנו בזונדה זה שהחולה יקבל טיפול אפקטיבי יותר מצד אחד, מצד שני למנוע אספירציה. הדוויות נגד לגבי מתן פחם פעיל, יש כמה הדוויות נגד. גסטרואינטסטינל איליוס, זאת הדוויית נגד יחסית. אפשר באיליוס לתת מנה אחת של פחם פעיל ואז להעריך שוב את החולה. חסימת מעי, חולה שיש לו חסימת מעי, אנחנו לא נותנים לו פחם פעיל. ותמיד תמיד לפני שאנחנו נותנים פחם פעיל, אנחנו שמים סטטוסקופ על הבטן ואנחנו צריכים לשמוע קולות של פרסטלטיקה. ואם אנחנו לא שומעים ויש לנו חשד מאוד גדול לחסימת מעי, אז פשוט מחפשים איך לתת התרופה בשיטה אחרת או לתת משהו אחר בכלל. בהרעלת חומצה או בסיס, אסור לתת פחם פעיל משתי סיבות עיקריות. סיבה ראשונה, שזה לא עוזר. סיבה שנייה, חולים עם ששתו מוצרי ניקוי שהם מכילים חומצה או בסיס, בדרך כלל מתקדמים להתערבות אנדוסקופית דרך מצלמה, מכניסים מצלמה לוושת, צינור, למערכת עיכול, לקיבה, ואז שם מחפשים גוויות, פרפורציות, קיב. ואם אנחנו נותנים פחם פעיל ומכניסים מצלמה, אז הכל יהיה שחור שם ו... אנחנו פשוט נגרום סבל עוד יותר למטופל וסבל גם למי שמבצע את הבדיקה, שהוא פשוט לא רואה כלום דרך המצלמה. וכמו שאמרנו, חולים עם סכנת אספירציה, זה הדוויית נגד לתת את התרופה, אבל הדוויית נגד דרך פירוס לשתות את זה, אבל אפשר כן להכניס זונדה כמו שאמרנו ולנסות לתת את התרופה דרך זונדה. תופעות לוואי של פחם פעיל, דלקת ריאות כימית לאחר אספירציה של התרופה לתוך מערכת נשימה, עצירות עד כדי מצב של חסימת מעי, קורניאל אבירשן, התזה של פחם פעיל בזמן מתן לתוך העין, מתואר מקרים שזה גרם לנזק בקרנית של העין, שימוש בהיריון, פחם פעיל היא תרופה שבדרך כלל שאנחנו שותים אותה, היא מתפנה דרך מערכת עיכול ואין לה שום ספיגה סיסטמית, ואז היא יכולה להשפיע על העובר ומקובל לתת אותה בהיריון. עוד נקודה מאוד חשובה, לפחם פעיל יש כמה צורות, יש כמה חברות שמייצרות את זה. אמרנו שהתופעת לוואי, אחד מהתופעות לוואי של פחם פעיל זה עצירות, ובמטרה למנוע עצירות ולהגביר את האפקט של התרופה, משלבים עם אקטיבטד שרקול עוד תרופה שהיא בדרך כלל משלשלת ומגבירה פרסטלטיקה בתוך המעי, כמו סורביטול. סורביטול היא תרופה משלשלת, תרופה שיכולה לייבש, יכולה לגרום לבחילות, להגעות, לאינוחות, להתייבשות, לאיבוד נוזלים. היא יכולה גם לעשות הפרעה באלקטרוליטים, היפומגנזמיה, היפוקלמיה, היפוקלסמיה. לכן התרופה הזאת לא מועדפת בחולים שמאוד קשים, חולים מאוד מורכבים עם מחלות רקע שונות, היא לא מועדפת בילדים, היא יכולה פשוט לייבש את הילד, וגם לא מועדפת בהיריון. לכן הבאתי לכם את התמונה שאיפה שכתוב חומר נוסף שנכנס גם בתוך האקטיבטד שרקול, שזה סורביטול, בדרך כלל צריך להחליף את החברה לתרופה אחרת שלא מכילה את החומר הזה. תודה רבה.